יהושע. וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל האמורי. ואדון בלק, ברגע שהוא רואה, ויגור מואב מפני העם מאוד, כי רבו, ויקוץ מואב מפני בני ישראל. בעל כף החיים אומר, תראה שכתוב, ויגור מואב מפני העם, ויקוץ מואב מפני בני ישראל. אז הוא אומר, יש ויגור מואב, ויש ויקוץ מואב. ויגור זה פחד, ויקוץ זה קצו בחייהם, קצו בחייהם, כמו קצתי בחיי. המואבים קצו בחייהם, ויקוץ מואב. יש, וזה ויקוץ מואב מפני בני ישראל. בהתחלה אומר ויגור מפני העם, מה השינוי לשון? בהתחלה אמר ויגור, שזה פחד, מפני העם. אחר כך הוא אומר ויקוץ מפני בני ישראל. אז הוא מסביר, אחד מהסימנים של עם ישראל זה ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. יהודי, כמה שהוא לפעמים הולך למלחמה, אבל גם במלחמה הוא רחמן. זה הטבע שלו, מה לעשות? הוא מטבעו רחמן. אבל האומות העולם, הם מטבעם ומחזרים, לא צריך לעשות משהו בשביל להתאכזר. הוא ככה זה, זה הפס ייצור שלו. זה אומר, בעם ישראל, אז באותה תקופה, היה הרכבה. היה את החלק של הערב רב, שהם באו ערבוב של אומות העולם, שגם הם עלו, וגם הערב רב עלה איתם. היה את בני ישראל עצמם, אלו בני אברהם, יצחק ויעקב, הם שטבוע בהם בשורש, בישנים רחמנים וגומלי חסדים. כשמואב ראה, אז הוא אמר, תראה, יש כאן דבר ראשון, ויגור מואב, יש כאן פחד, ממי? מפני העם, העם זה הערב רב. אם הערב רב יתחילו איתנו, אז הם לא ירחמו עלינו, כי הם מטבעם, בשורש, הם אומות העולם. אז אם הם יתעסקו איתנו, הם יכתשו שוק על ירך. אבל ויקוץ מואב מפני בני ישראל. אלה מפני בני ישראל, זה לא ויגור. זה ויקוץ מואב, זה כבר פחות אפשר לפחד, גם אם יתפסו אותנו, אפשר שהם ירחמו עלינו. טוב, ויאמר מואב אל זקני מדיין, אתה עשו ישיבת הקבינט, אתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו, כלחוך השורת ירק השדה, מה עושים? שולחים לקרוא לבלעם. עכשיו תראו, יש דקדוק. מה אומר לו מואב לבלעם? ואתה, מה הוא מבקש? לחנה ארה לי את העם הזה, כי עצום הוא ממני. אולי יוכל לקבו והגרשנו מן הארץ, כי ידעתי את אשר תברך מבורך, ואשר תאור יואר. זה לא מובן. למה הוא קורא לבלעם? לברך או לקלל? לקלל. לקלל. הוא אומר, ואתה, לחנה ארה לי את העם הזה, כי עצום הוא ממני. אז הוא אומר, אולי יוכל לקבו. לא בטוח. אתה גם אם אחרי מי שכילל שאתה תקלל, אולי יוכל נקבו והגרשנו מן הארץ. אחר כך הוא אומר, כי ידעתי את אשר תברך מבורך ואשר תאור יואר. רגע, אז מי שאתה תברך הוא מבורך, מי שאתה תקלל הוא מקולל. אז למה אתה אומר, אתה לכאן הארה לי את העם הזה, אולי יוכל נקבו. אם אולי, אז איך ידעתי את אשר תקלל מקולל? ואם אתה אומר שמי שתקלל הוא בכולל, אז למה רק אולי יוכל לקבו? בטוח צריך להקות אותו. וגם אם הוא אומר לו, לכאן הארה לי, אני מבקש שתבוא לקלל, אז למה אתה אומר, כי ידעתי את אשר תברך? מה אכפת לי מה שתברך, אם זה מעניין? אני לא מדבר פה על ברכות, אני מדבר פה על כללות. בוא תקלל, כי ידעתי שאת אשר תקלל מכולל. אלא מה? מואב, הוא היה בתסבוכת. הרי סיחון, כשרצה להילחם עם חשבון, מואב, הוא לא יכל. חשבון הייתה עיר מבוצרת. מה סיחון עשה? שכר את בלעם, שיקלל את מואב. ברגע שמואב קיבל כללה מבלעם, אז הם נפלו לפני סיחון. עכשיו, מואב ככה אמרו בהתחלה, תראה, אני יכול להסתפק. מה בלעם עשה? בלעם ברך את סיחון, או שהוא קילל את מואב. מה הוא עשה? אפשר שהוא בירך את מואב, את סיחון, ולכן סיחון היה כזה ג'לוב, כזה חזק, הצליח לכבוש, אבל יכול להיות שלא, הוא לא בירך.
הוא יתעסק רק עם הקללה. אומר לו מואב לבלעם, לי ברור שאתה לא ברכת את סיחון. למה? כי אם ברכת את סיחון, אז איך עם ישראל הצליחו לכבוש את סיחון? עם ישראל הרי באו, הפילו אותו. בידך נתתי אותו. סיחון מבורך, אבל לא ייתכן. אז ברור שאתה קיללת את מואב. אז ממילא, עכשיו הוא אומר לו, אז תשמע, עכשיו מואב הוא מקולל. בוא תקלל עכשיו את עם ישראל, ואז יהיה מואב מקולל, אתה תקלל את עם ישראל, מקולל ומקולל, עכשיו אולי יוכל לקבע והגרשן מן הארץ, עכשיו זה כבר לא בטוח. אז זה מה שאומר לו, אתה לכאן הרע לי את העם הזה. אני קורא לך לקלל. למה? כי עצום ממני. עכשיו כשאתה תקלל, רק אולי יוכל לקבע, זה לא בטוח? אולי כן, אולי לא. למה אולי כן, אולי לא? כי לי ברור שאתה לא ברכת את סיחון, כי ידעתי שאת אשר תברך מבורך, אז לא יכול להיות שאתה ברכת, כי אם ברכת אותו, אז איך עם ישראל הצליחו עליו? אלא ודאי, אתה קיללת את מואב, ואשר טהור יואר, אז בשביל זה אולי יוכל נקבו תבוא. אומר הרב חיים הקדוש, ולמה באמת גם הגאון הנציב עומד על זה? למה באמת הוא לא שלח לברך? היה שולח לברך, מחוץ ממה שאמרנו עכשיו. אומר הרב חיים הקדוש, תדע לך, כי ברכת בלעם כברכת חמור. הברכה שלו לא שווה שום דבר. רק מה? הוא היה אלוף בכשפים. הוא היה יודע איזה בן אדם משחק לו המזל, איזה בן אדם עולה. אז הוא היה בוא ואומר לו, בוא אני אברך אותך עכשיו, נהיה לי בבעלי כזה, בוא אני אברך אותך, ואתה תצליח ותראה שבזכות הברכה שלי, הוא כבר היה לפני כן בכשפים שלו שהבן אדם הזה עומד להצליח, הוא... עכשיו הבן אדם הזה באמת מצליח, וואי, תראה מה זה בלעם אמר לי שאני, זה בזכות הברכה שלו, תולים. אומר, כי ידעתי את אשר תברך, מבורך, זה לא בגלל הברכה שלך, הוא כבר היה מבורך ועומד, רק אשר טהור יואר, כן, מי שאתה תקלל אותו הוא יקולל. למה? איך זה עובד? כי טוב עין הוא יבורך, אומרת הגמרא במסכת סוטה, אל תקרא יבורך אלא יברך. בשביל שהברכה תחול, אז צריך להיות טוב עין, צריך לברך בלב שלם. מי שמברך בלב שלם, הברכה חלה. תמציון, תביא לי קרות גדולות בראשית, בבקשה. מי שמברך בלב שלם, הברכה חלה. בלעם, הייתה לו עין רעה, אז לא ייתכן שהוא יברך בעין טובה. אז לא ייתכן שהברכה שלו תחול. מה כן? כשהוא יקלל, הוא מקלל עם כל הלב. אז הקללה שלו באמת תחול. אז אומר לו, כי ידעתי אשר תברך, לא יכול להיות שאתה תברך וזה יהיה מבורך. רק מה? אשר טהור יואר. ובאמת רואים שהקדוש ברוך הוא לא נתן לו לקלל, ואשר שכר עליך את בלעם, ויהפוך השם אלוהיך עליך את הקללה לברכה. זאת אומרת, הוא רצה באמת לקלל, הוא לא רצה לברך. הוא לא יכול לברך, הוא עם לב כזה, הוא לא יכול לברך. אז פורנו אומר, בסוף פרשת ויצא, שם כתוב, וישכם לבן בבוקר, וינשק לבנה ולבנותיו, ויברך אתיהם. מה התורה? מה זה מעניין אותנו? התורה אומרת שלבן ברך את הבנים שלו, את הבנות שלו, ברך את לאה, ברך את רחל. מה זה מעניין אותי? וזה ברכה שלו, מה שווה? אומר הספורנו, כבר אמרו, אל תהי ברכת עדיות קלה בעיניך. אמנם סיפר ברכת לבן לבנותיו, להורות שברכת האב אשר היא על בניו בכל נפשו, האבא מברך את הבנים בכל הלב, בלי ספק ראוי שתחול יותר בסגולת צלם אלוקים המברך. אומר הספורנו, תדע לך, לא סתם התורה אומרת לנו שהוא ברך, כי הברכה הזאת שבאמת לבן זה ברכה של לבן, תמיד אנחנו מזכירים אותו לגנאי, לא משנה, אבל הוא ברך, הוא ברך מכל הלב, מברך את הבנים והבנות שלו, הברכה תחול. ככה זה אדם צריך לדעת. לכן בליל שבת האבא מברך את הבנים, האמא מברכת, כי הברכה שמברכים את הבנים, אז זה חל. הברכה תמיד חלה. יש בפרשת השבוע, הפרשה נקראת ככה בלי הפסקות. בספר תורה אז רואים שזה ברצף. אין שום הפסקה בין פרשה לפרשה. למה זה ככה? אומר החפץ חיים, בדרך כלל
ההפרדה בין פרשה לפרשה זה כדי לתת רווח. כמו שרש"י מביא בתחילת פרשת ויקרא, לתת רווח בין הפרשיות, להתבונן בין פרשה לפרשה. בוא שב, תתבונן, תראה מה יש פה. פרשה סתומה זה עוד... לפעמים יש רווח, לפעמים אין רווח. אבל גם פרשה סתומה זה שמתחילים לכתוב באותה שורה. אבל שמים שם רווח של 9 אותיות, 12 אותיות, שמים רווח. אבל בפרשה שלנו אין, הכל כתוב ברצף. אין שום הפרדות. למה? זה בפרשה שלנו, בפנחס יש הפרדה. למה בפרשה שלנו אין? אז אומר החפץ חיים, כי תראה באמת, בלק ובלעם, שניהם, שני המחשפים הגדולים האלה, אבל הם ראו לאורך כל הדרך, הייתה להם אפשרות לראות, להתבונן. תסתכל, תשים לב מה קורה איתך. בלעם, מגיעים אליו השלוחים, אומר להם, טוב, נראה אם השם ייתן לי ללכת או לא. השם בא אליו, אומר לו, אל תלך. הוא קם בבוקר, במקום להגיד שהקדוש ברוך הוא לא נתן לי ללכת, אז כנראה הוא לא רוצה שאני אקלל. והשם אמר במפורש, לא תאור את העם כי ברוך הוא. מה הוא אומר? הוא אומר, ואין השם לתתי להלוך עמכם. זה לא לפי כבודי. אתם צריכים להגיד לבלק שיעלה את התעריף וישלח לי פה לא אנשים זוטרים כמוכם. שישלח לי את השרים, ויוסף בלק, שלא השרים רבים הנכבדים האלה. שישלח את הגנרלים הכי גדולים שישלח. מה הוא שלח לי פה, אנשים פשוטים? איך אתה מפרש? הקדוש ברוך אומר לך, אל תלך. לא תאור את העם כי ברוך הוא. הוא ברוך. שם בשקט אל תלך, אל תדבר. והוא מפרש את זה בצורה מעוותת כזאת. הלאה, אחר כך, הקדוש ברוך אומר לך, טוב, אתה רוצה? בדרך שאדם רוצה ללך מוליכם, תלך. הולך בדרך, 3 פעמים, האתון נוטה מהדרך. והוא ברוב טיפשותו, מכה אותה. לו יש חרב בידי כי אתה הרגתיך. אם כבר פותחת את הפה, תשתוק, תחזור בחזרה, אומר לו המלאך, ומלאך השם עומד לקראתו, אומר לו בלעם, לא ידעתי כי ירדת הדרך לנגדי, אני יצאתי, ואתה, אם רע בעיניך אשוב אני. מה פתאום הוא חזר בתשובה, אם רע בעיניך אשוב אני? אומר רש"י, לא. הוא אומר, כן, קח דרכו של מקום. ככה השם, בהתחלה הוא אומר ללכת, אחר כך הוא חוזר בו, אומר לא ללכת, גם לאברהם, הוא בהתחלה אמר לו תעלה אותו לעולה, אחר כך הוא אומר לו תוריד אותו. כן, קח דרכו, אם רע בעיניך, אשובה לי. אומר לו, טוב, לך, לך. נראה אותך אם אתה תצליח לדבר מילה. טוב, הלכת. ראית שלא הצלחת לדבר שום מילה. בסוף הפרשה כתוב, ויקום בלעם וילך, וישוב למקומו, וגם בלק הלך לדרכו. שני הטיפשים האלו. איפה? למה אתה לא מתבונן? למה אתה לא מסתכל? יש פה איזה משהו שמימי קרה איתך. אתה רואה שאתה מנסה לקלל, לא הולך. ואי חרף בלק, ויספוק את כפיו, צעק עליו, אמרתי כבד לך ביתך ועיני מנעך השם מכבוד, תלך לכל הרוחות. טוב, תבין שיש פה איזה מישהו שליט בעולם, שאתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה. לא, תשאיר, עזוב, הכל בסדר. אני, וגם בלק הלך לדרכו, חזר בחזרה לטיפשות שלו, לחור איפה שהוא היה. זה אדם שלא מתבונן. אז מי שלא מתבונן, אז באמת, אחרי כל מה שהוא יראה, וגם בלק הלך לדרכו, חוזר למקומו. לכן זה נכתב ברצף. מי שלא מתבונן על המעשים שלו, אז... תתבונן. סבא מנוורדוק היה אומר, ככה הרב גלינסקי מביא, סבא מנוורדוק מביא, שהיה שמש בעיירה שלהם, סבא מנוורדוק. הוא היה אחראי לסדר את בית הכנסת אחרי התפילת ערבית, כל האנשים הולכים לבית. והשמש נשאר, מסדר את הבית הכנסת, מסדר את הסידורים, את הספסלים, מכין את זה ליום הבא. אומר, יום אחד, כבר הוא כמעט כבר סיים את כל הבית הכנסת למטה, עלה לעזרה, לסדר שמה, כבר כמעט, הוא נועל את הבית הכנסת והולך. פתאום שומע רחשים למטה, מסתכל, רואה מישהו עומד ליד ההיכל, לא פחות ולא יותר, הגנב של העיירה. היה לו צער, יצא לו כבר שם רע. הוא גנב גדול, לא הולך 400 בלי נטילת ידיים. אז כבר הוא אומר, מעניין, מה קרה? הוא רואה שהוא נדבק שם על הפרוכת, מתפלל בכוונה, אומר מה זה. מי יודע, אולי יש לו איזה חולה בתוך הבית? אבל זה משהו מסקרן מאוד, אני צריך לרדת למטה לשמוע מה יש לו כבר, מה קרה? מתקרב, אז הוא שומע, ריבונו של העולם, תן לי רוח הקודש, ריבונו של העולם, ככה הוא, כן. לא יכול להתאפק יותר, אז הוא אומר, סלח לי, אולי, מה אני יכול לעשות? קשה לי להפריע לך, אבל מה אתה כבר צריך רוח הקודש? מה?
אולי יש איזה צדיק נסתר? אז הוא אומר לו, תשמע, אספר לך, אף אחד לא נמצא כאן. אבל אתה יודע שאני מתפרנס מ... בלילות, אני על משכבי, כולם הולכים על משכבי בלילות, ואני מתעורר ו... אומר לו, אתה יודע, פה בלילה, בקור הרוסי, להסתובב בין הבתים, עד שאתה מצליח לפרוץ לאיזה בית, וזה מתח, אתה נמצא עכשיו, אתה לא יודע איפה בעל הבית מחביא את הארנק שלו, לאיפה אני אלך, אני אלך לפה, אני אלך לפה. אז אני מתפלל, ריבונו של עולם, תן לי רוח הקודש, כבר נכנסתי לבית, שאני לא אצטרך לחפש הרבה, שכבר ישר יהיה לי אור הגדול, אני אבין איפה זה, ילך ויחזיר מיד. אז הוא אומר, תראה מה זה, בן אדם, כבר מגיע לקרבת השם, כבר אתה מתפלל למדמעות, איזה טיפשות, מה אתה מתפלל? רוח הקודש הולכת לגנוב. יש עד היום כאלה מתפללים שהם יצליחו בגניבה. כבר, הגמרא אומרת שגנב, על פי המחתרת, אומר ריבונו של עולם, תן לי סייעתא דשמיא. אז אומר, כבר קיבלת נבואה. מה אתה מבזבז את הנבואה שלך על שטויות, על קשקושים? תתרומם קצת. אז זה אומר הסבא מנוברדו. ככה זה היה העניין של בלעם הרשע. אומר לו, מה זה? רב חיים מוולוז'ין. מי לנו גדול מרב חיים מוולוז'ין? גדול התלמידים של הגאון מווילנה. רב חיים מוולוז'ין, בצעירותו, היה חלפן כספים. והוא סיפר שפעם אחת הוא היה ביריד. מה? תלמיד של הגאון מווילנה. הוא היה ביריד, והוא אומר שניגש אליו מישהו, ושאל אותו, רב חיים, מה אתה עושה? אז הוא אמר לו, אני חלפן. אותו אדם הלך. עזב אותו והלך. ואז פתאום הוא תפס את עצמו ואמר, מה זה? אני חלפן? אומר, אני מחליף עולם הזה בעולם הבא. זה חלפן. אומר, והמשפט הזה ככה תפס אותו, הוא עזב את הכל והלך ופתח את ישיבת וולוז'ין. אז טוב, החליף את מה שהוא, כן. אבל אדם שתופס את עצמו לפעמים. רבי חזקאל לוינשטיין, בצעירותו, אבא שלו נפטר, והוא היה מפרנס של הבית. הוא היה נער, הוא היה עובד קשה. והוא סיפר, מה הביא אותו לתפוס את עצמו? הרב שך אמר לרבי חזקאל לוינשטיין, אומר, נער ראיתי, וגם זקנתי, הוא אומר, ולא ראיתי עובד השם כמו רבי חזקאל לוינשטיין. הוא הסתובב והוא ראה הרבה מגדולי הדור שלפני פנינו, עוד מזמן מלחמת העולם הראשונה. אז הוא אומר, לא ראיתי אחד עובד השם כמו רבי חזקאל לוינשטיין. חזקאל לוינשטיין אומרים, זה היה ידוע, התלמידים שלו שעדיין חיים, מספרים את זה, שהוא היה, כשהוא נפטר, אז אמרו שהאחרון שיצא ממצרים נפטר. כי הוא היה משריש כל כך את העניין הזה של יציאת מצרים. היה כאילו הוא. היה רב לאחי, שהוא למד אצלו בישיבה, אז הוא אמר, הם היו נמצאים למטה בישיבת פונוביץ', נמצאים למטה. איך למד בפונוביץ'? לא, הרב שלו. הוא למד תקופה קצרה בפונוביץ'. אבל רבי חזקאל לוינשטיין נפטר הרבה לפני, הוא לא ראה אותו. אבל תלמיד שלו, ככה הוא סיפר להם, הוא אמר, אנחנו היינו נמצאים למטה, בישיבה, בין הסדרים ובלילה. ורבי חזקאל לוינשטיין היה למעלה, בעזרה, הוא היה מסדר את הספסלים שם, שורה של ספסלים, בצד אחד, ערימות אחד על השני. ובצד השני גם כן מסדר שורה של ספסלים, והוא היה עובר בין השורות כדי לדמיין את עצמו, הנה עכשיו אנחנו עוברים, והמים להם חומה, ממינם ומשמאלם. אז הוא היה אומר להם, ככה אני זוכר את המשפט, הוא היה אומר להם, התלמיד אמר, כשרבי חזקאל לוינשטיין עובר ככה, במרכאות, בתוך הים למעלה, מרוב התיאור החי שהוא זה, הוא אומר, אני מרגיש קר לי בעצמות. מרוב שהוא הקרין את זה החוצה, הוא עובר עכשיו בתוך הים. וואי, ומי שעכשיו, זה, עכשיו בא לו, הוא רוצה לשתות מים. עכשיו זה ככה, אומר, אנחנו מרגישים קר, מרוב קפאו תאומות בלב ים, אנחנו מרגישים את הקור של הקיפאון מהים. אומר, טוב, אז חזקאל לוינשטיין, מה הביא אותו למצב הזה? למה, איך הוא בכלל עזב? הוא היה מפרנס של הבית. שבוע שלם הוא עבד, ביום שישי הוא קיבל את התמורה השבועית שלו. הלך למקווה בעיירה. חזר. הרי הוא פשט את הבגדים, נכנס להתקלח, חזר בחזרה, מכניס את היד לכיס, רואה אין כסף, הכסף איננו כי לקח אותו, לא אלוקים, מישהו אחר. אז זה יקע אותו בלב, אמר, מה? שבוע שלם אני עובד, ומישהו מסוגל לבוא לגנוב לי?
אז אין ערך לזה. אני צריך לעבוד על משהו שכשאני אעבוד עליו, אף אחד לא יצליח לגנוב לי אותו. וזה רק תורה ומעשים טובים. כשאתה תעשה מצווה, כשאתה תעשה עוד תפילה ועוד לימוד, את זה אף אחד לא יגנוב לך. זה שמור לאדם לנצח. הלך לפניך צדקך וכבוד השם יאספך. אבל כל זה ממה? כשאדם מתבונן. כשאדם שם לב, תראה מה קורה איתך. אם אתה שם לב, אז תדע. זה בסדר, הרווחת. אבל אם לא, אז חבל. הוא גם מקבל את הצ'פחות, וגם הוא לא מתבונן. אז הוא, כמו בלעם, הולך, מקבל עוד צ'פחה מפה, ועוד לוחצת לו את הרגל מפה, ועוד מפה, והמלאך עומד לו עם חרב, ועוד. ואחרי ככלות הכל, וגם את בלעם בן ברור הרגו בחרב. שום דבר לא עזר, זה הרגו בחרב. זו ההתבוננות שאנחנו צריכים ללמוד. הפרשה מתחילה, וירא בלק בן ציפור, את כל אשר עשה ישראל האמורי. יתרו כתוב אצלו, וישמע יתרו, כהן מדיין חותן משה, את כל אשר עשה השם לישראל עמו. כי הוציא השם את ישראל ממצרים. זה ראה וזה ראה. מואב ראה, גם יתרו ראה. זה גרם לו ויגור, ויקוץ מואב, וזה גרם לו שהוא בא להתגייר. אתה יודע מה ההבדל? בלק, הוא ראה, עם ישראל בא, יש פה תיאטרון בובות. עם ישראל בא, חזקים, קדשו את מואב, נלחמו עם סיחון, והם עושים פה הכל. אני צריך למצוא נשק דחוף, הולך קורא לבלעם. יתרו לא ראה ככה, יתרו ראה את מישהו שמזיז את הבובות מאחורי ה... הוא ראה את השם. זה יד השם שעשתה את זה. אם זה יד השם, אז זה כבוד גדול להשתייך לעם סגולה, אז הוא בא והתגייר. אדם צריך לראות את יד השם שמשגיחה בכל דבר ודבר. לא לראות רק את הבובות, מה שלעינינו רואים. וזה דבר שאדם צריך לחזק את עצמו תמיד. לראות את יד השם שעושה, עושה את זה ועושה את זה ועושה את זה, בכל דבר ודבר. סיפר יהודי שהיה צריך לסגור שידוך. המחותנים, המשודחים, אצל האשכנזים זה מצוי יותר. הם אמרו, אנחנו נסגור את השידוך, נקבע תאריך לחתונה, ברגע שתהיה דירה. דירה לזוג. דירה לזוג זה לא פשוט, אבל טוב. יש כאלה שמגרדים, ואני יודע מה. בכל אופן, מעשה שהיה כך היה. היהודי הזה התחיל לחפש, חיפש, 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 וכל פעם התאריך של החתונה מתעכב. חיפש, מצא דירה במחיר מציאה. דירה של 150 אלף דולר, ובעל הבית מוכן לרדת, הצליח להוריד אותו ל-117. אבל חנוק זהו מחיר אחרון, ובתנאי, רוצה את הכסף מזומן. עכשיו, מישהו גונב לאוזנו השמועה, שהוא רוצה גם כן, שבעל הבית לחוץ לכסף, רוצה את הזה, בא אמר לבעל הבית, כמה אתה רוצה? אני מוכן לתת. אבל לא סגרתי אותו על 117. אני נותן 117. הראשון אומר לו, מה זה? זה, אני המהפך בחררה. אני באתי מנתה ומוכן לתת ראשון. למה אתה גונב לי את זה? בעל הבית, אומר להם, אדוני, תריבו בין שניכם. הראשון שמביא לי 117 זכה. אותי לא מעניין. זה מסכן, הראשון, הלך. גירד מהבנק מה שיש לו. דפק אצל חברים. מפה, משם, מפה, משם, מפה, משם. טוב, הצליח לגרד בסוף 117. רץ, בא לבן אדם, אומר לו כבר קדמך חברך. זה החבר שלך, בא ראשון, זכה. הוא מסכן. אחרי כל ההלוואות שהוא עשה, כל הביזיונות שהוא ביקש, בנו של העולם, עד מתי יחרף צר? עד מתי? בנו של העולם, תן לי לראות כבר, הבן או הבת מתעכב השידוך שלהם. אני רוצה, נכנס לאחד מהרבנים בבני ברק, והרב אומר לו, תשמע, אתה חושב ככה, אלוקים חשבה לטובה, למה אתה ככה מטריס? בן אדם צריך סבלנות בחיים. אלוקים יבקש את הנרדף, קדוש ברוך הוא מחפש, הוא אומר לנרדף, חכה קצת סבלנות, תראה מה אני מבשל בשבילך. לא עבר שבוע והבן אדם מקבל טלפון. מה התברר? בעל הדירה האמיתי של הדירה הזאת, הוא נמצא מחוץ לארץ תקופה ארוכה. הבן אדם שבא התחזק כבעל הדירה, נוכל גדול, פתח את הדירה, רצה לנצל את הזמן שבעל הדירה לא פה, תפר דיל עם איזה עורך דין, מושחת כמוהו. אמר לו, אני אבוא, תפברי כמה מסמכים, כמה זה, כשאנחנו נקבל את הכסף ביד, עד שהוא התעשר, כבר הלך.
עכשיו תעשה מסיבת הודיה ותרקוד. אתה חושב, אוף, זה בא, מושחת, לקח לי. הקדוש ברוך הוא עושה לך תוכניות, הקדוש ברוך הוא מציל אותך. תראה שיש מישהו שמבשל לך משהו טוב, רק אתה לא מבין את זה לפעמים. אבל אם אתה תבין שיש פה את יד השם, אז ההסתכלות תהיה, וזה בכל דבר ודבר ככה. אנחנו צריכים רק להסתכל במשקפיים הנכונות, שזה משקפי האמונה, וצדיק באמונתו יחיה. השם יזכנו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי יחמן אליהו בן הקשיא אומר.